ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים לחלק הרביעי והאחרון על ה-weather. ובחלק הזה, חבר'ה, אני אציג לכם שלושה דברים קריטיים. הדבר הראשון, אני אסביר למה מה שגם עצרתי את הסרטון פעמיים בשבילו, גם בסוף וגם באמצע, בחלק השלישי, איך זה פתר בעצם את הבעיה. עם ה-weather 0 כאן וכולי, אוקיי, okay, ומתי, בעצם תצטרכו להשתמש בזה, ומתי תתקלו בזה אולי בעצמכם, שתהיו מודעים. הדבר הבא שאני ארצה לעשות, זה איך אנחנו עושים query string מלמעלה. כלומר, אם הייתי עכשיו נכנס לכתובת הזאת בגלל שיש את ה-q שווה רמת גן, הוא היה כבר מחפש את רמת גן. והיתרון של זה, שנעלה את זה לשרת אמיתי, זה שהמשתמשים שלנו יוכלו לשלוח את הכתובת as is לחברים שלהם. כלומר, נגיד, משתמש א' משתמש בזה, משתמש ב' אומר לו, תגיד, מה מזג האוויר ע הוא מחפש בלונדון, ואומר לו, הנה, ניקח, תבדוק עכשיו מה המזג האוויר בלונדון, והוא לא צריך לשלוח לו את הכתובת ואז החבר צריך לחפש כאן לונדון, אלא זה פשוט אוטומטית כבר יחפש את הלונדון בגלל מה שכתוב כאן, אוקיי? ודבר אחרון שנרצה לעשות, זה שלחיצה על Enter, תפעיל ישר את האינפוט, וחוץ מזה האינפוט, גם ה-search וגם ה-enter, בעצם יובילו לכתובות האלה, ולא באמת יעשה את ה-DoIPI מאחורי הקלעים, הוא בעצם יעשה את ה-nav בשבילנו, ואז צריך לשים לב לע Eh, כדי שזה יעבוד כמו שצריך. אז eh, קודם כל, אם אתם רוצים להיות איתי, בואו כנסו לכתובת הבאה. אז כנסו בבקשה לכתובת הבאה: mankeys.co.il/ study, react תקיעת ספיישל, ותורידו את weather 3.zip, שזה בדיוק הסוף של 3, ותהיו יחד איתי, כולל התיקון הזה שהוספתי כאן. ועכשיו בואו נבין eh, למה היינו צריכים בכלל את התיקון הזה. אז אני קודם כל אזכיר, אם אני לא הייתי עושה את ה-info name הזה, end end, weather, info, info שווה אינפו, היינו מקבלים איזושהי שגיאה, השגיאה הראשונה הייתה מגיעה מכאן, שהוא לא מכיר מאפיין אייקון של uh, תא 0, או שבכלל הוא לא מכיר תא 0 ב-weather. עכשיו למה זה קורה? אני מזכיר לכם שבהתחלה שאנחנו מגדירים את ה-info, אנחנו בעצם מגדירים אובייקט ריק. ואז אני מנסה לדבר עם מאפיין שלא קיים, שבעצם מחזיר undefined, ולדבר עם תא 0 שלו. עכשיו אותו סיפור גם יהיה כאן, באינפו נקודה מי נקודה טמפ, כי אני מנסה לדבר עם מאפיין טמפ, של משהו שמחזיר UNDEFINED, ולכן אנחנו מקבלים error שלא ניתן לפתרון. בגדול, אם זה היה רק זה, הייתי אומר לכם, תוסיפו כאן סימן שאלה, וזה איכשהו היה פותר את זה, אוקיי? זה אומר, כאילו, גם אם יש error, אז להמשיך הלאה במאפיין הזה, כאילו שזה אופציונלי. אבל, כדי לפתור את זה לגמרי, אנחנו בעצם צריכים לבדוק שבכלל יש קודם כל מידע באינפו, לפני שאני בכלל מציג את הקומפוננטה שמשתמשת באובייקט בא, אה, אינפו ובמאפיינים שלו. דרך אגב, רק שיהיה ברור, אינפו נאם לא יהיה מחזיר לנו שגיאה, כי אין לי בעיה לעשות אה, נאם, שזה עדיין לא קיים, לאובייקט שאני יודע שהוא אובייקט, אבל בגלל שזה שוב מאפיין של מאפיין שמחזיר אונדפיינד, אנחנו מקבלים את ה-Aerr, אוקיי? זה רק חשוב להבין את זה. עכשיו, מה הפתרון? הפתרון זה לבדוק שהאינפו בכלל אה, יש בו מידע עכשיו איך אני יודע? אני צריך את אחד המאפיינים זה לא משנה איזה אחד גם לבדוק את המנט, את הווינד, אחד לבדוק את ה אבל אחד מהם אז הלכתי על ה אוקיי? אז אני בודק רק אם ה נכון כלומר אם הוא לא אז הוא undefined ואז הוא יחזיר לי false אז רק אם הוא נכון שיציג את ה אינפו, כי אם הוא מחזיר false בעצם מה שקורה מאחורי הקלעים חבר'ה הוא לא ימשיך הלאה, ואז בעצם הוא לא ידפיס לנו את הקומפוננטה של ה-wader info. וזה uh, בעצם היה הפתרון לעניין, ועכשיו הבנתם שאם יש לכם מאפיין של מאפיין, אתם חייבים לעבוד בצורה הזאת כדי לא לקבל את הבאג הזה. עכשיו, דבר נוסף, יכולנו להוסיף כאן turnerיף ולעשות לואודינג בזמן שזה פולס, ורק כשזה הופך להיות true, שהוא בעצם יציג את זה. אבל את זה אולי נעשה אחר כך. עכשיו אני רוצה uh, לפתור את הבעיה עם ה query string. אז אני רוצה שאם כתוב כאן עכשיו Q שווה פריז, הוא יציג לי כפר את פריז. אז בואו נלך לקומפוננטה של ה-Upweather שלנו, ומה שאני ארצה לעשות, וזה ב-Use Effect, אתם תראו, סוג של, חלק מזה ב-Use Effect, זה לאסוף את, את ה... זה לא פראמס, את ה query string מלמעלה. איך אני עושה את זה? אז יש לי build-in, אני מזכיר לכם תעוק, את ההוק, מישהו ראית עונה 7, יש לנו את ההוק שנקרא search Params. בואו נעשה לו אימפורט, וכדי שיהיה לנו דרך קלה בעצם לאסוף את הקווירי, אנחנו חייבים להתקין את הריאקט ראוטר דום, אוקיי, כי ככה עובדים גם בתעשייה, אז חבר'ה אני מתקין אותו, אני כותב NPM רווח חי רווח ריאקט ראוטר דום, ראינו את זה שוב בעונה 7, אני עושה התקנה זריז, ולאחר שהוא סיים להתקין, שימו לב שכדי שאני אוכל להשתמש בווק שנקרא use search params, אני חייב שכל הקומפוננטות יהיו עטופות בבראוזר ראוטר. עכשיו, אני מזכיר לכם שאנחנו מתחילים מ-app, אתם רואים זה למה גם טוב תמיד להתחיל עם up-weather וכולי, אז אני מתחיל מ ומה שאני אעשה, אני אעשה כאן אימפורט לבראוזר ראוטר, כדי שזה יוכל לעבוד. בגדול, כמובן, החלטתי לעבוד כאן עם ראוץ uh, וזה, אבל כרגע אין לי צורך, אז אני רק עובר עם הבראוזר ראוטר, פרום ריאקט ראוטר דום, ופשוט, במקום deep-class name-up, נהפוך אותו לבראוזר ראוטר, אוקיי? פשוט חייבים לעטוף קומפוננטות שעובדות עם ה-usage params ב-browser ועכשיו, אוקיי, כאן אני באפ עכשיו, עכשיו אני חוזר לאפ רדר שלי ועכשיו מה שאני אוכל לעשות זה אימפורט אוקיי, כמובן לא לשכוח לעשות סרצ' uh, סב, uh, סליחה אני עושה אימפורט, use, search, פראמס אוקיי, ככה זה נקרא עכשיו, בשונה מפראמס רגיל כדי לאסוף את ה- use, uh, search, params, אנחנו עושים const, נהוג לקרוא לזה query כי זה בסופו של דבר query string שחושפים למעלה ואני כותב use, search, params, וכדי אה, להוציא את המידע שנמצא שם, בואו נעשה את זה סתם, שזה יהיה כתוב כרגע כאן ב-H3, רק כדי שתוכלו לראות את זה, אני צריך לכתוב query.get, ובגלל שאנחנו רוצים לאסוף Q שווה, אז אני כותב כאן את ה-Q. ובואו נראה שנייה אחת שיודע לשלוף בכלל את המידע משם. אז תראו אם כתבתי כרגע פריז, ואתם רואים שכתוב לי כרגע פריז. ותראו אם כרגע Q שווה, הסתיימנו את בגט Q. אם הייתי כותב כאן לונדון, אז אין, אנחנו אה, נוכל לאסוף כאן לונדון. אוקיי, okay, אז אפשר לראות uh, שככה ה עובד, אז זה עשיתי את זה רק כדי שתבינו את הרעיון. עכשיו בעצם נשתמש בזה בשביל לדעו API בהתחלה. מה שאני אעשה, חבר'ה, אני אכתוב כאן פשוט query נקודה get q, אוקיי? Okay? ושוב, חשוב לי שתבינו, אם הייתי כותב כאן s שווה או search נגיד, search שווה לונדון, אז גם כאן בתוך ה-get הייתי כותב search, אוקיי? Okay? זה חשוב שתבינו איך זה עובד, מי שלא סגור על זה, אבל בגלל שכתבנו q משון query, זה יהיה e -E -E q. ועכשיו בגדול זה אמור לעבוד, רואים? תני לונדון. אני אכתוב פריז, ייתן לי פריז, וכך הלאה. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה לעשות, זה מן הסתם שאם אני כותב כאן אילת, אז חוץ מזה שהוא יחפש לי את אילת, שהוא בעצם יעשה לי Q שווה אילת. ובעצם הוא ישגר אותי לכתובת הנכונה, ושזה יעבוד גם. אז איך אנחנו עושים את זה? אז תקלו, מה שמצחיק, אם היינו מתחילים ככה, אז היה לנו עבודה הרבה הרבה יותר קלה. כי אז גם לא תצטרך להעביר את ה-Do-API בכלל בוודר פורם. אוקיי, אנחנו נוכל לבטל אותו בעצם כמעט לגמרי. אז תקלו, מה שאני עושה ב-On-search-click שאתם רואים כאן, זה פשוט מאוד. במקום props, do-API, input-Ref וכולי, אני קודם כל מביא את ההוק שנקרא use Navigator, שגם כן היה צריך דרך אגב את ה-RiactRoutterDom, אוקיי, okay, אז אתם כבר רווחנו שתי דברים, אז אני מביא את ה-Riastic, עכשיו ReactRoutterDom, כאן אני פשוט כותב const. NAV שווה use navigate וכל מה שאני צריך לעשות זה לכתוב NAV ולאן אני רוצה לשגר אותו ובעצם אנחנו רוצים לשגר אותו לעמוד בית במקרה שלנו, אוקיי? כי שמו את זה בעמוד בית Q שווה ולהוסיף בעצם את המיקום הזה כאן ואז נוסף לו כאן פלוס וכאן אני יכול לשים את זה בעצם בקומנט. ושאני אחזור עכשיו לכאן בואו נבדוק אם זה עובד לנו אז סתם אני אכתוב כאן, נגיד לונדון, אין search, ואתם יכולים לראות שהוא שגר אותי לונדון, וכאן הוא שגר אותי לניו יורק, אבל נכון, אתם צודקים, יש כאן איזה בעיה קטנה. ואגב, אתם רואים, אם זה עם רווח זה עם אחוז עשרים. יש כאן בעיה קטנה, הוא משגר אותי, אבל הוא לא מבצע את הפעולה. אז אתם אומרים לי, טוב, תשאיר תדעו API, אבל שימו לב, אני לא צריך ה שתדעו API, החלטתי לבטל אותו מלכתחילה. מה שאני צריך לעשות בסך הכל, זה להגיד ל-use effect לעבוד לא רק בהתחלה, אלא גם כל פעם שהקוורי למעלה משתנה. וכדי לעשות את זה, חבר'ה, אני פשוט מזכיר לכם, ב-use effect, הרי, מה שאני מכניס לכאן, זה מה שמשפיע עליו, ובדרך כלל אני כאן state סטטו ops, במקרה הזה אני שם את הקוורי. אז אם המשתנה של הקוורי משתנה, שישנה לי גם כן. ועכשיו, אתם רואים, אני כבר חיפש את ניו יורק, אני אכתוב שוב לונדון, עשה search, ואתם רואים שזה עובד, ואני מזכיר לכם שאפשר גם לחפש בעברית, נגיד אני אכתוב רמת גן, ואתם תראו ש-search יחפש לי את רמת גן. והדבר האחרון שהבטחתי לכם זה איך אני עושה שאני לוחץ Enter שאני על ה-Input, אה, שהוא בעצם אה, יפעיל את ה-search גם כן. אז די פשוט אני בא ל-Input, אה, כמובן אם היינו בתוך טופס אז זה היה הרבה יותר קל, אבל אני כרגע בלי טופס אז אני כותב On Key Down ואני מפעיל פונקציה אנונימית שיש בתוכה את ה-E שזה מלשון Event, אני מזכיר לכם, יש את זה בעונה 4 שאני מסביר את זה כי זה אותו דבר כמו ב-JavaScript ונילה אז אתם יכולים לבדוק שם אה, איך אה, מאזינים ל-Kboard אה, מי שלא סגור מה אני עושה כרגע ואני עושה if e.k שווה שווה enter, אוקיי? כי ב-k יש את המכה שלחצנו עליו, ואם כן, אני פשוט מפעיל את ה-on search click זהו, זה כל הסיפור. ושימו לב שעכשיו, שאני אכתוב אפילו הרצליה וחץ enter, זה יעבוד לי. אז זהו, עד כאן חבר'ה, ואני אראה אתכם בסרטונים הבאים של React, ששם נאמן אתכם לעוד כל מיני תרגולים, וכמובן זה יהיה ב-mankey's